בוא רגע, בוא, אני רוצה להגיד לך משהו. תקשיב, זה לא אמיתי, אחי. אתה עובד קשה, וואלה, אתה עובד קשה. אני רוצה להגיד לך, אייל, תראה כמה אהבה אנחנו זכינו לדבר הזה. ואני רוצה... שקט! תעשו לי, הוא באמצע. אמר זה שלפני שנייה נקם. דביר, אני רוצה להגיד לך שזאת מתנה מאוד מאוד גדולה לעמוד ארבעה אנשים, עם עוד שלושה אנשים שאני מאוד אוהב, ואני מאמין שגם אתם, אז שתדעו שזאת זכות מאוד גדולה לשמח, ואנחנו נהנים מכל הרגע. הרגשת אותי, אני הרגשת אותי. זה שקרן אתה? אתה לא מתרגש מכלום. מי? אתה. אייל, תראה, המטרה של כל... איך? אייל, המטרה של כל הסיבור... ליאל נולד, לא התרגשתי. האמת שכן. אלי נולדה, לא התרגשתי? התרגשת. איאל נולד. אני נולדתי, התרגשת? מאוד. המטרה של כל הסיבור הזה... אני גם כשאני נולדתי, הוא לא התרגש, למה? אני לא נולדתי, כתבי, אני לא נולדתי. האמת, רציתי להגיד גם שגדלת, התרגשתי, אבל הוא לא. יאללה, המטרה של כל הסיבור הזה, שבסוף תעשה פה קעקוע של מה קשור. כן, נכון. האמת, אני אוהב להופיע איתכם, באמת. נהנה מכל רגע, אבל יש עוד דברים שאני אוהב. מה אתה אוהב? די, משתו את זה, עוד פעם משתו את זה. לא, לא, באמת. אבל אנחנו לא עושים את זה. בסדר, מה אתה אומר? אמר. מה שאני אומר, אתם עושים? יאללה, נו, אתה מדבר כאילו אתה מתרגש. אני מתרגש, באמת שאני מתרגש. באמת, באמת, באמת שאני מתרגש. נו, מה שאתה... כן, מה שאתה אגיד, שילמת כבר. אוקיי, שילמת. אבידני, תן לי. אני רוצה חיקוי, איזה חיקוי אתם רוצים שעשי עשי? לא. יהודה פוליקר אני רוצה, שימו לב. לארץ חדשה,
לא נגיע פר לארץ חדשה, לאן נלך, אין לנו ארץ חדשה. אם נלך ימינה או שמאלה לא נמצא ארץ חדשה. יש לנו ארץ אחת, יש לנו ארץ חדשה. איך אני מוצא את עצמי יושב באמצע הלילה וכותב לך שיר, ואת ישנה לך עכשיו עם מישהו אחר בצפון. אני כותב לך שיר ואת שם תסמוך. זה ארץ חדשה, לא נגיע. מסריק אותי ליעלה. תן לו, תן לו. כן, תן לו. תודה שתן לי פה. שמי פה? תן לי. תן לי פה? תן לי, תן לי. תן לי, תן לי. תן לי. אני איתה לה מכוונת טיל. צאו שנייה, אני חבר אותם. רגע, אני חברון מהיר. של חרקול, חרקול. זה שנייה, תראה, שלום מומחה, תראה. תן לו מי. תן לי רגע. אז אני שלא אגיד, רז זהבי נמצא פה. דובר בסיפור שהולך להרעיד את אמות הסיפים. הפועל חדרה ליגה ב', החלוץ האגדי ויקטור. ציון, אנחנו רוצים שאתה תשאיר עכשיו. אתם יודעים שעשר שנים לא שרתי את זה, ואיאל אילץ אותי בהופעה האחרונה לשיר את זה, אבל כמו שאמרתי, אייל שילם, אז אני חייב לעשות.
רבה. אתם נשארים פה.